חולמת להיות צלמת. תכלס כה חוששת. איך בכלל תרקע בתמונות אני מטשטשת? ואם על התיאוריה והכללים אני חולשת, ביום בהיר פתאום אקום צלמת מבוקשת? מאיפה השראות יהיו לי? סטיילינג וגם פשן. מי ימכור לי את הסודות על... איפה הלוקיישן? לא מגלה. ואם אמצא לי שקדיות, חוות סוסים עורפת, מי הבטיח שיצאו לי פוסטרים טרפת? ומי תהיה לי מנטורית בשביל העיבודים? ואיך את כל המופרעים פשוט מעמידים? מישהו יכול לתת לי יד? למה אין שום קול? או שיש לי ליווי צמוד, או שאני עוזבת את הכל. חולמת להיות צלמת, אבל חוששת? תכירי את סנטרה, בית ספר דיגיטלי מקצועי לצילום. המקום שרוצה שתגדלי באמת צלמת. איתך יד ביד עד הפוסטרים. ידע מקיף ברזולוציות עמוקות, הסודות והטריקים שאף אחד לא יגלה לך. רכישת ציוד, לוקיישנים, סטיילינג, קומפוזיציה, עיבודים, התנהלות, שיווק וגם מחירות. וזה עוד לא הכל. ערוץ זמין לשאלות, במה חמה לשיתופים, וובינרים חדשניים, וכל החומר אצלך לתמיד. כולם אליי? קהילה מקצועית לצלמות. אמא!